אם נסתכל על גוף האדם, נסתכל על העצמות, נוכל לראות שבתוך העצם נמצא מח העצם, ובתוכו מיוצרים מרכיבי הדם השונים. מתוך תא האב, ממנו מיוצרים שורות הדם השונות, האדומה, הלבנה והתעשיות. ניתן לראות לאחר מכן בזרם הדם את כדוריות הדם האדומות, את כדוריות הדם הלבנות ואת התעשיות. אלה התאים הבשלים בדם שלנו. אך כיצד הם נוצרים? בתוך מח העצם, אם נלך לתוך תא האב, נמצא בתוך הגרעין שלו את החומר הגנטי מסודר בתוך כרומוזומים. ב-CML, כאשר יש שבר של זוג כרומוזומים 9 ו-22, נקבל שחלוף שלהם, ובכך ייווצר למעשה חומר גנטי חדש. בדרך זאת התאים יתחילו להתחלק בצורה בלתי מבוקרת, וכאן נקבל את המחלה Chronic Myeloid Leukemia, ובה יש התרבות בלתי מבוקרת של תאים, אך בשלב הראשון של תאים בשלים. ניתן לראות כאן כי ישנה יצירה של תאים בוגרים לבנים, אך תאים אלה מתחלקים במהירות. בסופו של דבר הם הצטברו בכמות גדולה, והביאו למראה הקלאסי של CML, תמונה של הרבה תאים לבנים בשלים בדם הפריפרי, והגדלה של הטחול. כדי להבין את התהליכים הגנטיים המתרחשים בתוך תא האב, ננסה להיכנס רגע לתוך הגרעין. אם ניכנס כרגע לתוך החלק הגרעין שהוא המוח של התא, נוכל לראות בו את ה-DNA, הוא החומר הגנטי, בתור סקיל. אך בשלב זה לא ניתן להבין מה יש בתוך ה-DNA. כדי שהגוף ידע לייצר חלבונים שונים, מתוך הקוד הגנטי המקודד בתוך ה-DNA, ה-DNA צריך לעבור תהליך שבו הוא נפתח, שניתן לראות כאן, על ידי אנזים מיוחד, בהתאמה לכל אחד מן הקודים שבתוך ה-DNA וחומצות הגרעין, יצמדו חומצות גרעין נוספות, וזה על ידי תהליך מיוחד שנקרא שיתוק, ייווצר חומר שנקרא RNA, ובמקרה הזה מסנג'ר RNA שמעביר סיגנל. המסנג'ר RNA, לאחר שהוא נוצר, מכיל את הקוד למעשה לייצורו של חלבון. אך הייצור עצמו לא נעשה בתוך הגרעין, לשם כך על המסנג'ר RNA לצאת מתוך גרעין התא, כפי שניתן לראות כאן, ולהגיע אל הציטופלזמה, כלומר אל החלק החיצוני של הגרעין, במקרה הזה בתוך התא. המסנג'ר RNA מגיע אל תוך חלק אחר שנקרא ריבוזום, אותו אחד שלאחרונה עדה יונת קיבלה על תיאורו פרס נובל. בריבוזום ישנו חיבור בהתאם לאותו קוד גנטי של חלקיקים שונים, בעת החיבור של חומצות אמיניות שמהם ייווצרו החלבונים אל המסנג'ר RNA, נוכל לראות כי מהקוד ייווצר חלבון שהוא מיוחד לאותו רצף RNA שקידד אותו, בהתאם למה שתורגם בגרעין מה-DNA. כך לכל RNA יהיה חלבון משלו. החלבון שנוצר יוצא מתוך הריבוזום, אך זה לא סוף הסיפור. הוא צריך לעבור שינוי מבנה למבנה שלישוני, כלומר מבנה שממנו יוכל לתפקד, לתת לו דרגה מסוימת של תפקודית, וזה נעשה באיבר אחר בתוך התא. החלבון מתקפל על עצמו למבנה שלישוני, ומכאן ניתן יהיה להבין שמוטציה מספיק בחומצה אחת ייצור מצב שבו המבנה השלישוני אינו רגיל. מוטציה זאת למשל במקרה של חלבון BCR-ABL לא תאפשר קישור של תרופה כמו גליבק. וכאן ניתן להבין כיצד נוצרת בעיה עם מוטציה. שוב נחזור ל-CML, נסתכל על תא האב, תא הדם הלבן, ושוב על הגרעין. כאן אנחנו פוגשים בשנית את השחלוף שבכרומוזום 9 ל-22. בשחלוף זה למעשה שוב נוצר חומר גנטי חדש. החומר הגנטי החדש, כמו שניתן לראות כאן בסטיל ה-DNA, מקודד בסופו של דבר לחלבון ה-BCR-ABL. שוב אנו רואים כאן את תהליך התרגום של ה-DNA
ל-RNA שיקדד לחלבון עצמו. באופן כללי בתא חלבונים הנקראים טירוזין קינזות הם מופעלים על ידי רצפטור אשר מעביר אות לחלבון עצמו, וכתוצאה מהאות שהוא עבר יתחלק התא. מה קורה ב-CML? ה-BCR-ABL יוצר חלבון אשר משדר סיגנל באופן עצמאי בלי קשר לרצפטור אל התא, ומכאן התא יעבור חלוקה מרובה כמו שניתן לראות כאן בתמונה. מולקולת הגליבק המצוינת כאן בתמונה חוסמת בדיוק את החלבון הזה ומונעת ממנו לשדר בעצם את האות לחלוקת התא. התא אינו מסוגל לעמוד בעומס הזה ומת. כמו שאתם רואים, חלבון לא יכול להתקשר כאן ולא יכול לעבור סיגנל.